אז חשבתי לעשות סדרת שיעורים על תורת רבי נחמן, וחשבתי שדבר ראשון הכי בסיסי זה לעשות את המאמר של רמח"ל, דרוש בעניין הכיווי, כי זה אפילו יותר, זה, בלי זה אין אפילו על מה לדבר. אז כתבתי פה את העיקרים של המאמר הזה, ואנשים חושבים, כולם, כאילו כל אחד בעולם תקווה, כן, זה דבר נפלא, מי לא רוצה להיות אדם שמקווה לטוב. אבל במאמר הזה הרמח"ל נכנס לעומק מה זה עושה הפעולה של תקווה ומה קורה למישהו שלא מקווה. ודבר ראשון זה העניין של חיים ומוות ושמחה ועצבות. זאת אומרת שהוא כותב שהמקווה תמיד בשמחה בלי צער, כי המצטער תמיד הוא ביגון והנחה וחושב שאין לו תשופה, אבל מקווה אינו מצטער כי הוא מקווה תמיד, ואפילו אם יסממה מחכה נמצא התקווה מחיה אותו. ומי שאינו מקווה מיד מת ונשאר רחוק מהשם וננש על שאינו מקווה להשם. ומי שמקווה נאמר פה גם כי ישב בחושך השם אור לי, השם דייקה ישועתך כביתי השם. זאת אומרת שהפעולה של תקווה זה בעצם חיים, שהאדם מתחבר לחיים על ידי התקווה. זאת אומרת שהוא יכול להיות במצב גרוע ביותר, ובכל זאת ברגע שהוא מקווה הוא כאילו נכנס לתדר של חיים. והפוך, אם מישהו לא עושה את זה, הוא הופך להיות מת באותו שנייה, מיד מת. וגם רחוק מהשם, וגם ננש על זה אפילו שהוא לא מקווה. כאילו זה ממש מאוד מאוד רחוק. וגם הוא מתחיל בזה שמישהו מקווה הוא תמיד יהיה בשמחה, כי למרות מה שקורה השמחה, התקווה מחיה אותו. לעומת זה מישהו שלא מקווה, אז הוא כל הזמן יהיה בעצבות, כי הוא חושב שאין לו תקווה, הוא חושב שהוא עבוד. אז זה כאילו הדבר הכי הכי חזק שצריכים לדעת על תקווה. דבר שני, אז מישהו יגיד אוקיי, אבל המצב שלי לפי מה שאני עשיתי בחיים, אז המצב שלי עבוד, כי אחרי מה שעשיתי ועברתי על כל העבירות החמורות, אז אין לי שום דבר לקרוא, אני יכול לקוות, אבל זה סתם בזבוז זמן, זה סתם אשליה. אז הוא מסביר שבפעולה השנייה זה שהשם מתגלה ומעביר כל הפשעים. זאת אומרת, הוא כותב ככה, מקווה אף על פי שיש לו מעט מעשים טובים, זאת אומרת שהוא עשה עבירות חמורות, לא יבוש, זאת אומרת שמשהו טוב בפועל כן יצא. שנאמר, וידעת כי אני השם, אשר לא יבוש הוא קובע. וזה הסיבה, זה המקור, שיש לדל תקווה. זאת אומרת, זה, מפה הוא לומד שאפילו מישהו שעשה עבירות חמורות עדיין כן יהיה לו תקווה. שמי שהוא דל ממעשים טובים, זאת אומרת שהוא עשה עבירות חמורות, יש לו תקווה כי השם מתגלה עליו ומעביר כל פשעים. זאת אומרת, הפעולה של תקווה זה לא סתם להיות אופטימי. זה לא סתם שאוקיי, אני חיובי במקום שלילי, להשאיר אווירת, כאילו, להשאיר מקום לאופטימיות. זה לא זה. ממש הפעולה של תקווה זה פעולה שבעצמו מביא שהשם בא ו מוחה לו, כאילו, מנקה לו מהרשימה של האבונות שלו, ולכן זה מביא בפעולה תוצאות טובות בחיים. דבר שלישי, וזה ממש חידוש יוצא דופן, שהפעולה של תקווה יש לו תוצאות גם אחרי המוות. של גיהנום, זה מוציא אותך מגיהנום, אני אקרא. המקווה אפילו נכנס בגיהנום, שזה אחרי המוות, יוצא ממנו. שנאמר, וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר. הוויה מאיר עליו, וכמה מלאכים עליונים מעלים אותו המקווה. וזה עבר כאן שרים. זאת אומרת שאדם בחיים הוא היה מלא תקווה, אחרי שהוא כבר מת זה כבר פועל. זה עדיין פועל. ומסתלקים עמו למעלה בתקוותו היא תארתו, מקווה ישראל ממש. זאת אומרת, המילה מקווה וכיווי זה אותו מילה. כי הוא במדרג עליונה שאין עושה בו פגם. אז התקווה זה כמו, זה דרגה כמו קטר שזה אין שום עבירות שם.
אם חטאת, מה תפעל? וזה סוד התשובה שהוא ממש שוב אל מקורו. ועשית רכה לא יכלה לו. ונאמר, שובו ישראל עד הוויה. כן, המקווה הוא ממש בוקע בקו תקוותו. שוב פעם, פה רואים בדיוק את הפעולה של תקווה. תקווה זה כמו רובה. כמו רובה שיורה, שהוא עושה חורים בדבר שהוא פוגע בו. גם תקווה הוא פעולה של לעשות הקו של הראש, של המחשבות, זה בוקע, זה עושה סדק, ועושה נקב וסדק לעלות תחת כיסא הכבוד, וזה לישועת חקביסי השם, וזה יחד ישראל אל הוויה, כי אם הוויה החסד, במקום שמסגל הוויה מסגל החסד, ואין פגם מעכב, זאת אומרת, העבירות לא מפסיקים. וכמו שקיבל בחייו להשם, כן לאחר מותו שמתגברים כנגדו הדינים, הוא מתחזק בתקוותו עד השם, ונקשר בו, מסתלק ברגע. וזה לישועת הכביסי להשם, אין אומר לישועת הכבה, אלא כביסי בחיי, כן אחר מה וסלווה של הכבה. זאת אומרת, שהפעולה של תקווה, זה דבר שאין עוד דבר כזה בעולם, שנגיד, אפילו אדם עשה מצוות ומעשים טובים, זה כאילו דבר מאוד, כאילו מאוד מאוד חשוב, אבל תקווה יש לו דבר אפילו יותר מזה. זה ממש מציל אותך מהמקומות הכי גרועים בגנום. ודבר רביעי להיום, הוא ממשיך, יש עוד רשימה של דברים, אבל דבר רביעי, הוא אומר שבדרך כלל האדם מתפלל, אז אם יש לו עבירות, אז העבירות עושים חסימות, וזה לא, זה מונע מהתפילות לעלות. אבל ברגע שאדם הוא אדם שמקווה, הצדיקים מעלים תפילותיהם לאזני המלך. זאת אומרת, התפילות הולכים ישר למלך, ובזמן שיש הרבה מקטרגים, הם מפסיקים ומעכבים התפילה מלעלות. שנאמר, סקוטה בענן לך מעבור תפילה, אבל בצדיקים המקווים ועושים נתיב ובקיע בתוך עליהם, הקדוש ברוך הוא כביכול יורד לשמוע תפילות ומקווים של המקווה, זאת אומרת, כבוד כביסי השם ויית אליי, וישמע שבתי. זאת אומרת שבדרך כלל אנחנו צריכים להתאמץ שהתפילות יגיע להשם, פה זה הפוך. ברגע שאדם הוא אדם שמקווה, הקדוש ברוך הוא בעצמו מגיע מהשמיים כדי לשמוע את התפילה, ובמקום אחר הוא אומר שבדרך כלל התפילות עולים לשמיים על ידי מלאכים, אבל פה ברגע שאדם הוא אדם שמקווה, כאילו הוא מדלג על כל התהליך של המלאכים, והשם בעצמו מגיע לשמוע את התפילה. וזהו להיום.